שלום. חגיגה כזו לא הייתה כאן הרבה שנים. אנחנו מקיימים בדיוק את המסורת כפי שנהגו אבותינו. בערב המימונה אתמול הבתים היו פתוחים, ציירנו בבתים, היה אורח שלנו שגריר ארצות הברית וישראל. והיום, כמו מנהג אבותינו, יוצאים לפארקים עם בוא אביב, הכל פורח, הכל ירוק, ואוכלים ביחד, יחד שבטי ישראל, שירה עברית, מוזיקה, שירים לילדים, לנוער, למבוגרים. אני מאחל לכולם שתהנו, חג מימונה שמח. שלוש, ארבע, ו... אני אוהבת אתכם, אני שמחה לחגוג איתכם את חגיגות המימונה ולחבק אתכם, לאהוב אתכם, לשלוח לכם את כל האהבה שיש לי בלב והיא ענקית ועצומה ואינסופית, לברך אתכם שתמיד תהיו בריאים ושמחים כי השמחה היא בחינם, נשיקות חיבוקים ומלא מלא אהבה, להתראות. תברכו ותסעדו. שיהיה לכולם חג שמח, אושר, בריאות, הצלחה, אוהב אתכם. בחוץ צעדו, אני מקווה שאמרתי את זה נכון, אוי ואבוי אם לא. לראש העיר היקר, תודה רבה רבה רבה, בני וקנין, על כל מה שאתה עושה פה, תודה בשמי ובשם כל התושבים, שיהיה לכם רק טוב, רק בריאות ורק שמח, אני אוהב אתכם, תנקיו.